שנה טובה לך אימא, שנה טובה, שנה טובה. שנה טובה לדוד גיבור אשר על המשמרת. דודו, כשיודעים מה רוצים, זה מאוד עוזר. גם לקונה וגם למוכר, אני יודע. בדיוק. כן, להתראות. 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 תשתיקי אותו בבקשה, היא תשמע אותו, תבוא לכאן, תתפוס אותי ותהפוך אותי לעוגת לעת. הקשב לי דרק, זה לא מה שחושבים. זה לא מה ש... וכך בדיוק אני אוהבת אותם. מוקפצים וקצת רוטטים. קוראים לי קישקשתא, קישקשתא זה שמי, כמעט ושכחתי, שלום. אני רוצה לנסות ולתקן את המכונה, טוב? יש לך מושג מה אתה עושה? ודאי שלא, אבל זה מעולם לא הפריע לי. זה כבר משהו אחר, המנוחה תצטרך לחכות. יש לנו משימה לבצע, קדימה! בוקר טוב, טיפטיפון! מהיום בוחרים שם את ילדה השנה! נכון, נזכרתי! טיפטיפון כבר מאוחר, בוא נלך לשם! זה הכל! בחיי! זה נשמע פשוט מאוד! אה, המים! הם האויב הגדול שלי! אני ממסה! אני ממסה! אני זקוק ל... נוצת עורב, אתה יודע, זה כדי לעשות מעשה קסמים. לחש נחש נחשונים. לחש נחש נחשונים. איזה ארמון יפה. תודה פלפלת, את באמת בן אדם מיוחד. בשם כל בני משפחת העכברים, אני מודה לך שהצלת את חיי בנינו. אני מאחל לך הצלחה מולי. תודה, אני מקווה שאצליח. בוודאי, אני בטוח שתצליח. אני מקווה שמחר תשוחח עם אבי בקשר אלינו. מה? באיזה עניין? אתה לא רוצה שנתחתן? מה?